מה שלומכם? אל תענו לי. בסדר. נכון? זה מה שעונים, לא? יהיה בסדר. והנגיף הזה בא, טרף את הקלפים וגילה את הסוד. אין סדר. ואף פרשן או כתב או פוסט באינטרנט יודעים מה הולך להיות. הם רק מאכילים אותנו כל הזמן ידיעות שתכלס רק מכניסות אותנו יותר לחרדה ולא באמת משנות את מה שאנחנו במילא עושים. מה בכל זאת עושים? קודם כל, מנסים להסכים לזה שאין סדר. אבל מה שכן יש, זה הזדמנות לנסות משהו הפוך. משהו שמרגיש שהוא נגד האינסטינקט שלנו. להסכים שאין תשובות ברורות. ואם יש סדר, הוא גדול עליי. זה לא משהו שאני יכול להבין כרגע. מה שמוכיח את עצמו בינתיים, זה שצריך להתמקד במה נדרש ממני לעשות. בצורה מלאה. בלי להבין לגמרי את ההשלכות ואת התוצאות. והקטע הוא שזה... זה דווקא משחרר. איך אמר פעם מישהו? Don't worry. Nothing is in control.